ערב טוב וברוכים הבאים לתוכנית הדוח. כידוע, אתה לא צריך להיות טייר כדי להיות מהנדס כבישים, ובישראל אתה גם לא חייב לעשות צבא כדי להיות ראש שב"כ, נכון? יותר מזה, אפשר גם להיות ראש שב"כ עם בעיית זיכרון חריפה, כי שם, בלימבו המתעתע של המוח האנושי, הזיכרון חלקלק כמו סבון על רצפת מקלחת, כמו זית על צלחת. בעיני חמאס מעולם לא היה מורתע כמו שחיזבאללה לא מורתע. וידעתי שחמאס לא מורתע ויכולתי להוכיח שחמאס לא מורתע דרך המודיעין שראיתי. ראש השב"כ הדגיש כי מאחורי רוב הירי בעזה עומדים גורמי ג'יהאד עולמי ולא חמאס, שעדיין מורתע ואינו ערוך למלחמה כנגד ישראל. הוא אמר את זה ב-2018. ותשמעו מה הוא אמר לפני פחות משלוש שנים, מיד אחרי מבצע שומר חומות. שב"כ ימשיך לפעול בכל הכלים העומדים לרשותו בכדי להבטיח שאזרחי ישראל יוכלו להסתובב בכל מקום וזמן מבלי לחשוש מאיש. כללי המשחק השתנו ומה שהיה לא יהיה. חמאס שלפני המבצע הנוכחי לא דומה לחמאס של היום של אחרי. והוא אף פעם לא דומה, כן? אז יש פה שלוש אפשרויות. או שארגמן נהיה מנומס, לא אומר אמת, או שהוא קצת מבולבל, או שהוא פוליטיקאי שמתחפש לאיש שב"כ. ואני חושב שכרגע מה שנכון זו האפשרות השלישית. אחרת איך תסבירו את האזהרה החריגה שהוציא בזמנו על השיח הרעיל ברשתות שעלול להוביל לפגיעה בראש הממשלה לשעבר נפתלי בנט, ולעומת זאת, כשאנרכיסטים פרצו לבית ראש הממשלה נתניהו, שתק כמו קרפיון באמבטיה והוסיף חטא על פשע כשתמך לפני פחות משנה בסרבנות. ולכן אם החוק הזה עובר ומדינת ישראל משנה את פניה, אז אנחנו לא חייבים לעמוד בחוזה שחתמו איתנו כאשר סוכם על כך שאנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית. אוקיי, תגידו זו היסטוריה, טועים טעינו. הבעיה שמר ארגמן הוא לא רק פוליטיקאי גרוע שמתחפש כעת לאיש ביטחון, מסתבר שהוא גם סובל מתסמונת רפואית מאוד נפוצה במחוזות הפנסיה התקציבית, קוראים לזה רמצת. מה זה רמצת, אתם שואלים? כי זו שאלה טובה, גם אני שואל נדב. רמייה עצמית שנובעת מגזענות של ציפיות נמוכות. הרשות הפלסטינאית איננה גוף שמעודד טרור. ובעיניי בוודאי איננו ארגון טרור. חמאס הוא ארגון טרור, מעודד טרור, ושם לו למטרה אחת ברורה להשמיד את מדינת ישראל. הרשות הפלסטינאית רואה את עצמה חיה לצידי. חאיפים! היפים, אוכלים קינוע וזה, הרשות הפלסטינית אינה גוף שמעודד טרור? וואלה, איך קוראים לגוף שמשלם מיליארדים למשפחות של מחבלים מתאבדים? עמותה פילנטרופית ללא כוונת רווח? נזכיר ש-72% מתושבי איו"ש תמכו בטבח השבעה באוקטובר, ו-70% הצהירו שיבחרו בחמאס, לבחירות היו נערכות כיום, הם לא נערכו כבר הרבה מאוד שנים. כן, דמוקרטיה. להזכירכם, זה מה שאמרו כמה מבחירי הפתח, הארגון שאינו תומך בטרור, מיד אחרי הטבח. אני באתקד, האחתלל סיופאג'ה, אחי العزيز בדפה הגרבייה, כמה קל אחי מיכאל, כולנו נתמנה מה חסל في غلاف غزي, וכולנו נעתברו תמני. ואני בכל לך, בדפה הגרבייה, רח תופאג'ה الجميع, ואנשע אללה, כתל עדי משאית כאן נראה في الدפה הגרבייה. שוקרן לאנשי דין القسام, אלה استعدها للاستعداد, وأيضا لسرايا القدس, بحيث انهم حينما بدأوا, لأفو كيف يكملوا, دون يعني أن يكون هناك تراجع عن الأهداف. ג'ארג'ה, I rest my case. אבל אני אגיד לכם מה קורה. הם נולדו באותו הכפר, גברי אלפא אשכנזים, בין מהם מסיירת מטכ"ל, אותו חיתוך דיבור, אותה קומה, אותה בלורית שיער, למי שנשאר. עמי אילון, קרמי גילון, יובל דיסקין, נדב ארגמן, מתקפת משובטי ראשי השב"כ, שפשוט מסרבים להכיר במציאות. יורים ובוכים, נכנסים במתיישבים, וכופים על הערבים את תפיסת עולמם המתנשאת. אל תצא להערות על מה שאני אומר, נגיד מה שאתה רוצה, אל תערב לי בדברים שאני אומר. אל תערב בדברים שאני אומר, תודה. אל תתערב במה שאני אומר, נקודה. כשאתה היית בשבת, אמרת להרבה מה להגיד, זה לא קורה פה. אל תגיד לי מה להגיד. אל תגיד לי מה להגיד. הבנתם? שמעתם? המציאות אינה מרתפי השבק. שבק, שאפשר להוציא הודעה בחקירת צורך. אתה יכול לכפות על אדם הרבה דברים. אני אפשר להגיד לו מה לחשוב. אני לעומתם, כן, לעומת ראשי השב"כ, מכבד את מר מג'דלה,
אני לא מתנשא מעליו. אתם יודעים למה? כי אני מקשיב לו. אני מבין שמה שמעניין אותו זה לא יצהר או יתאמר, אלא יפו, אשקלון וחיפה. זה לא הערכה או תחזית, אני פשוט מקשיב לו. האשכנזים לקחו לנו את פלסטין, לא המזרחיים. הם אלה שלא אלה שאומרים מוות לערבים, הם שלקחו את הארץ. אלה שאמרו הבאנו שלום עליכם. כל כפר ערבי באו, כבשו אותו ושרים לנו, הבאנו שלום עליכם. איזה שלום, איזה בטח. זה מה שמקומם. הבנתם? זה מה שמקומם.